סימן טוב צדיק ד' סעיף ג' בחלקו השני של הסעיף, אומר הרמ"א, ונוהגים בכמה מקומות לאכול מאכלי חלב ביום ראשון של שבועות, ונראה לי אתם, שהוא כמו השני תבשילים שלוקחים בליל פסח, זכר לפסח וזכר לחגיגה, כך אוכלים מאכל חלב ואחר כך מאכל בשר. המשנה ברורה מסביר את דברי הרמ"א, לבאר את המנהג לאכול מאכלי חלב בחג השבועות, כמו שבחג הפסח אוכלים שני תבשילים, שתבשיל אחד זכר לקורבן פסח, תבשיל שני זכר לקורבן חגיגה, כך גם בחג השבועות עושים זכר לשתי הלחם שיוקריבים בחג השבועות. לשם כך אוכלים מאכלי חלב ואחר כך מאכלי בשר, ואם כן חייבים להביא שני לחמים נפרדים, כי המאכל שאכלו איתו את מאכלי החלב אינו ראוי שיאכלו איתו את מאכלי הבשר. אז הנה, מכיוון שאוכלים מאכלי חלב ומאכלי בשר, וצריכים להביא שני לחמים, אחד למאכלי החלב ואחד למאכלי הבשר, אז בזה שמביאים שני לחמים על השולחן, מתקיים זכר לשתי הלחם שהביאו בחג השבועות. וזה מה שאומר הרמ"א. וצריכים להביא עמהם, עם המאכלי חלב ועם המאכלי בשר, שני לחמים שונים על השולחן, שהוא במקום המזבח, ונמצא שיש בזה זיכרון לשתי הלחם, שהיו מקריבים ביום הביקורים. נקרא את דברי המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן י' ד'. רוצה לא אמר, כשם שבפסח עושים זכר לקורבן, כך אנו צריכים לעשות בשבועות זכר לשתי הלחם שיהיו מביאים. ועל כן, אוכלים מאכלי חלב, ואחר כך מאכל בשר, וצריכים להביא מהם שני לחמים, דאסור לאכול בשר וחלב מלחם אחד, ויש בזה זיכרון לשתי הלחם. עוד אומר המשנה ברורה, ולכן נהגו לאפות לחם אחד עם חמאה, דאז בוודאי יצטרך להביא לחם אחר לאכול עם הבשר. ויזהר אז להסיק התנור יפה בין לחם ללחם. וגם צריך מרדה חדשה. דלא כמקצת נשים שמהפכין אותה לצד השני. דאו בלוע מעבר אל עבר משם נונית. ויזהר לקח מפה אחרת כשרוצה לאכול בשר. שלא יאכל באותו מפה שאוכל עליה חלב בשר. ייקח מפה אחרת לבשר. ואין צריך להפסיק בברכת המזון אם אינו אוכל גבינה קשה, אלא יקנח פיו יפה וידיח. צריך להחליף את המפה. המפה שאכלו עליה חלב לא ראוי לאכול עליה בשר. הוא לא צריך לאכול ברכת המזון. הוא יכול באותה סעודה לאכול בהתחלה חלב, אחר כך בשר, אבל, אומר המשנה ברורה, יקנח פיו יפה וידיח. זיכרון לבית הלחם, על ידי שהוא מביא שני לחמים, אז הנה מתקיים כאן זכר לשני הלחם שיוקרבים בחג השבועות. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן י' ז', ואם כן יהיו של חיטים, דוגמת שתי הלחם. שתי הלחם יוקרבים מחיטים. גם הלחמים הללו שאוכלים בחג השבועות עם החלב ועם הבשר, צריך שהם יהיו של חיטים. כתב הפרי מגדים, יש להיזהר בעניין מאכלי בשר וחלב בכל מה שנזהרים בכל השנה. שלא לצאת שכרם בהפסדם. טעם נוסף, מביא המשנה ברורה בסעיף קטן י"ב למנהג אכילת מאכלי חלב בחג השבועות, לפי שכשעם ישראל ירדו מהר סיני, הם נצטוו בעשרת הדרבות ונכלל בהם כל חלקי התורה. אז הם מוזרו גם על אכילת בשר. דהיינו, הם חזרו הביתה והם לא יכלו לאכול בשר, כי היה צריך לשחוט, היה צריך לנקר, היה צריך למלוח. הסירים, הגדרות, היו גדרות שנטרפו, היו צריכים להביא גדרות חדשות. אז נמצא אם כן, בשעות הראשונות לאחר שהם ירדו מהר סיני, הם היו יכולים לאכול מאכלי חלב בלבד, כי עדיין הם לא הכשירו את עצמם לאכול את הבשר לאחר שניתנה התורה. זכר לאותו מעמד, אוכלים בחג השבועות מאכלי חלב. המשנה ברורה מביא עוד. נוהגים בקצת מקומות בסעיף קטן י' ג' לאכול דבש וחלב בחג השבועות, מפני התורה שנמשלה לדבש וחלב, כמו שכתוב, דבש וחלב תחת לשונך.